צהריים טובים חברים יקרים, אני נמצא כאן אצל לקוחה בשם טובה, לקוחה מאוד מקסימה, בת 75, היא יקרה מאוד, ואני חייב לספר לכם סיפור. היה כאן בעל מקצוע מאוד מאוד נחמד, אבל מה, הוא עוד לא פתח את המנוע, עוד לא פתח את התריס, וכבר פסל את המנוע, מת. אז חברים יקרים וגם בעלי מקצוע יקרים, לכם אני אומר, לפני שאתם פוסלים את המנוע, קצת תהיו נחמדים ותבדקו. שימו לב בבקשה מה קרה. שימו לב חברים, סך הכל, כן שימו לב, סך הכל, הנה, אם זה התריס, אין ספק שיש כאן גם קניונים, אבל בסדר. שימו לב, סך הכל, התנתק הכבל. אתם רואים אותו? התנתק. קודם כל צריך להחליף מנוע. למה? למה חברים? סך הכל יצא כבל. לעוד פרטים, צרו קשר, דניאל חן אלומיניום.